שלום לכם, אתם על סדר היום, יום ראשון, 12 באוגוסט, כ"ה באב. נתחיל בדיון בחוק הנבצרות בבג"ץ שנערך ביום חמישי בשבוע שעבר. איתנו דוקטור יהודה יפרח, הפרשן המשפטי של מקור ראשון. שלום יהודה. שלום, שלום. בוקר טוב ושבוע טוב, אז אנחנו ממתינים עדיין להחלטה של השופטים, אבל ככה רשמים שהצלחת בכל זאת לאסוף מבין הדברים של השופטים, ככה בין השורות להבין לאן האירוע הדי דרמטי הזה הולך. אז קודם כל, מצד אחד, זה עדיין דיון שנערך ברכב קטן, הרכב של שלושה שופטים. זה לא הרכב שאיתו הולכים לפסול חוק יסוד. מצד שני, אין ספק שאם אוספים את שלל ההתבטאויות שהשופטים פיזרו לאורך הדיון, אז מבחינתם הם כן, הנטייה שלהם זה לקבל את עמדת היועצת המשפטית לממשלה, שטוענת שהחוק הזה דינו בתלות. אבל זה שני דברים סותרים, מה שאתה אומר, לא? אתה אומר מצד אחד... עכשיו, יכול להיות שהם ירכיבו את זה, שהם יעבירו את זה להרכב וירחיבו את ההרכב, שזה מין איזשהו דיון מקדמי, שההחלטה שלהם תהיה להרחיב את ההרכב, ואז לכנס דיון נוסף, ואולי בו לתת את ההחלטה. ובוא נלך רגע על האפשרויות, נקרא לזה, להחלטה. הרי יכולים להחליט לפסול את החוק כולו, יכולים להחליט קצת כמו מה שעשו בחוק טבריה, לקבל את החוק כרעיון, אבל לפסול אותו מהמועמד הפרסונלי, אז זה היה במקרה של טבריה, פה זה במקרה של ראש הממשלה נתניהו, שתי האפשרויות האלה עדיין על השולחן על פניו, נכון? בהחלט, השופטים גם העלו את האפשרות הזאת, העלו אותה, השופט פוגלמן במהלך הדיון העלה את האפשרות שמה שיקרה זה שהחוק לא ייפסל, אבל כן התחולה שלו תידחה רק לממשלה הבאה. ואם כבר אנחנו צריכים, בואו ניכנס קצת לדינמיקה של החוק לקרביים, ולנסות להבין את היחס בין הטענות, בין הצדדים השונים, מה החוזקות והחושות של כל צד. אז העמדה של היועצת המשפטית לממשלה היא ברורה. היא באה ואומרת, אם אנחנו עוקבים אחרי החוק הזה, אחרי הליך החקיקה שלו, גם ההתבטאויות של נתניהו, גם ההתבטאויות של ח"כים אחרים בליכוד, הם די ברורים שהחוק הזה הוא פרסונלי. הוא נועד בסוף לאפשר לנתניהו להיכנס לאירוע של הרפורמה המשפטית ולהתערב אחרי תקופה ארוכה שהוא בעצם משקיף מהצד. ומבחינה פורמלית זה נכון, אבל יש שתי חולשות בטענה הזאת. חולשה ראשונה זה שבגלל המבנה הבעייתי של חוקי יסוד אצלנו, יש אין ספור תיקונים, לא אין ספור, אבל הרבה מאוד תיקונים לחוקי יסוד של תיקונים פרסונליים. גם ממשלת לפיד בנט קידמה הרבה מאוד חוקים, למעשה הממשלה שיצרה הכי הרבה שינויים בחוקי יסוד, זה הייתה ממשלת לפיד בנט. בשביל ממשלה פריטטית, תפקידים או סמכויות של סגני שר, הרבה מאוד דברים שנועדו כדי לאפשר את הקמת הממשלה. זה לא תיקון ראשון שהוא תיקון פרסונלי, ובדרך כלל השיקול הזה ששיקול פרסונלי זה לא מספיק בשביל לבטל חוק. ודבר שני, שזה בעצם הטענה של נתניהו, נתניהו אומר, זה נכון, יש לי הסדר ניגוד עניינים, אבל אנחנו היינו במצב חירום שבעקבות הרפורמה המשפטית והצורה שבה גורמי הממשלה ניסו להעביר אותה, נוצר מצב של כאוס, של התלקחות חברתית מאוד חריפה, של מחאות, של משבר כלכלי, ואני הייתי צריך להיות המבוגר אחרי שנכנס ובולם את המהלכי החקיקה, וזה גם מה שעשיתי מיד אחרי שנכנסתי, ולכן בעצם היה כאן איזשהו אינטרס לאומי שאני כן אכנס. מצד שני, וזו הנקודה החלשה של הממשלה בהגנה על החוק הזה, זה שהחוק הנבצרות, שהוא כנראה חוקק בחופזה, הצורה שבה הוא נוסח היא צורה לא טובה. עכשיו, למה היא לא טובה? כי החוק הזה למעשה לא עושה הבחנה בין נבצרות משפטית, בגלל שנבצרות לדוגמה במצב שבו היועצת המשפטית לממשלה תבקש להכריז על נתניהו כנבצר, או בגץ ירצה להכריז עליו כנבצר, לבין נבצרות רפואית. לפי החוק הזה, לפי הנוסח שעבר, אם ניקח חס וחלילה, ניקח דוגמה מעבר הרחוק, כאשר אריאל שרון חטף אירוע מוחי ונכנס לתרדמת, אז גם במצב שבו ראש הממשלה יהיה בתרדמת, נצטרך 3/4 מחברי הממשלה ו-80 חברי כנסת כדי להכיל את זה כנבצרות. בואו נדמיין מה יקרה במצב שבו הח"כים הליכוד לא ירצו להכריז על ראש הממשלה כנבצר. יכול להיות מצב תיאורטי שבה כנסת במשך 3 שנים פועלת בלי ראש ממשלה, והסמכויות שלו מחולקות בין, לפי משיכת סמיכה פוליטית, בן גביר ייקח משהו, סמוטריץ' ייקח משהו, החרדים ייקחו את מה שהם רוצים, ולמעשה יבצר איזשהו כאוס, איזשהו וקום שלטוני. החוק כפי שהוא עכשיו הוא באמת מנוסח לא טוב, אבל העובדה שחוק הוא לא טוב היא בדרך כלל לא עילה מספיקה בשביל לפסול אותו, אבל זה באמת נקודת החולשה של הממשלה בטיעונים שלה.
האם, בוא נגיד שהחוק הזה בסופו של דבר כן נפסל. אתה יכול להגיד, לתאר לנו, לצייר איזשהו מצב לאן אנחנו מתגלגלים? ובוא נשאל, נתחבר לדברים שלך, טלי, ששופטי בגץ בסוף גם הם בני אדם, ומבינים שיש להם עתירות קצת יותר כבדות בהמשך הדרך בחודש וחצי הקרובים. אולי הם לא ירצו לשרוף את עצמם כבר על החוק הראשון, שהוא באמת קצת יותר קטן במשמעויות שלו. קודם כל, אין ספק שבכלל, אנחנו עכשיו נמצאים לפנינו, אנחנו מתבוננים בחודש הקרוב. עונת השיא של תחום הסיקור שלך, זה ה... זה לא רק עונת השיא, זה חסר תקדים במובן שלפנינו יש גם את החוק הנבצרות וגם את עילת הסבירות. עילת הסבירות בסוף, זה הדבר היחיד שהקואליציה הצליחה להעביר מהרפורמה המשפטית שתכננה. אמנם זה הפרק הכי פחות חשוב מבחינת הקואליציה, אבל עדיין זה פרק שלם. והסוגיה הזאת של פסילת חוקי יסוד היא סוגיה שהיא סופר רגישה, אם קצת נזכר מבחינה חוקתית, כאשר אהרון ברק דיבר על הסמכות של בגץ לפסול חוקים, אז הרי אין לנו חוק יסוד חקיקה כרגע, ואין לנו אפשרות בחוק, אז חוק לא מעניק לשופטי בגץ סמכות לפסול חוקים, הסמכות הזאת הם רכשו אותה בפסיקה, והסמכות הזאת, אומר אהרון ברק, היא נשענת על חוקי היסוד. מכוחם של חוקי היסוד, אנחנו יכולים לפסול חוקים רגילים שסותרים חוקי היסוד. אין שום סמכות לפסול חוקי היסוד עצמם. עכשיו, לזה נכניס את הצד השני שחוקי היסוד שלנו הם בעייתיים, בגלל שחוקי היסוד אמורים להיות מאוד מאוד ברזולוציה נמוכה, ברמת הפשטה גבוהה, לדבר על עקרונות כלליים. בתוך חוקי היסוד שלנו יש הרבה מאוד פרקים והוראות חוק שהם לא כאלה, שהם פרטניים, שהם נקודתיים. כמו מה שאמרת מקודם, בראש ובראשונה, אפילו מה שעשתה הממשלה הקודמת, המיקרו רזולוציה של איך סגן שר מתמנה וחלוקה הפריטטית הזאת. בדיוק, במצב נורמלי, הסעיפים הללו שסגן שר לא אמורים להיות בתוך חוק יסוד. אמורים להיות בחוק, היה צריך להיות חוק יסוד הכנסת וחוק הכנסת, חוק יסוד הממשלה וחוק הממשלה. שאת כל המשחקים הקטנים בשוחות עושים בחוק הרגיל, אבל זה לא ככה, ולכן כאילו נוצר מצב של שינויים דחופים בחוקי יסוד, אבל עדיין מבחינה חוקתית ונורמטיבית זה פריצת דרך. עכשיו בוא שנייה נתעסק, נדבר, נאמר כמה מילים על העילה שבשמה רוצים לפסול את החוק, זה העילה של שימוש לרעה בסמכות מכוננת. העילה הזאת בגץ מעולם לא השתמש בה. הוא דיבר עליה, הוא דיבר עליה באופן תיאורטי, הוא מעולם לא עשה בשימוש, אין ספק שאם בגץ, זה בעצם העילה הזאת סוג של סטארט-אפ משפטי, היא פותחה באקדמיה, יש כמה חוקרים שכתבו עליה מאמרים, יניב רוזנאי כאילו... אז תגיד, אבל העילה הזאת אז יכולה להיות רלוונטית מעבר לנבצרות גם לסבירות? שימוש לרעה בסמכות מכוננת? כל כך, בעילת הנבצרות, בעצם אם אנחנו מסתכלים על העמדה שהגישה היועמ"שית לבגץ, זה הכותרת, היועמ"שית אומרת, אני מצפה מבגץ, לפסול את התיקון תיקון הנבצרות לחוק יסוד הממשלה באמצעות שימוש אותה עילה של שימוש לרעה בסמכות מכוננת. אבל זה עד עכשיו זה לא קרה, זה פעם ראשונה, זה בעצם צעד תקדימי, ואין ספק שמבחינת המאבק של הימין באקטיביזם שיפוטי זה משהו שהוא באמת קפיצת מדרגה מאוד מאוד משמעותית. זה משהו שבגץ מעולם לא עשה, בגץ של אהרון ברק מעולם לא עשה. אז אם חיות היא הראשונה שתעשה את זה, זה משהו שמבחינת המתח בין הרשויות, אין ספק שהוא ייצר מתח מאוד מאוד חריף. בוא נשאל רגע לגבי האוטרים, התנועה לאיכות השלטון, עורך הדין אלעד שרגא הידוע. יש מצד אחד את מי שגורסים, שהתנועה לאיכות השלטון, יש לה איזה שיתוף פעולה דיפ סטייטים בגץ, והם מגישים את העתירות שהשופטים רוצים לדון בהם וכו' וכו', ומנגד אתה רואה היום את הנשיאה חיות, שמשתמע מדבריה שקצת נמאס לה, מעורך הדין שרגא ומהטיעונים המאוד פוליטיים ולא משפטיים שלו הרבה פעמים. מה קורה שם בין הצמד הזה? תראה, התנועה לאיכות השלטון זה דרמה טלוויזיונית ארוכת שנים. היא נמצאת שם, שרגא בעצמו בא ואומר, אני לא זוכר בלוק את הביטוי, אני 30 ומשהו שנה למשבצת הזאת. הוא שחקן חוזר, זה בעצם, אם אנחנו מסתכלים על הדרמה של המשפט החוקתי בישראל, על בגצים שבאים לתקוף החלטות ממשלה, בין אם זה החלטות מנהליות, בין אם זה חוקים של הכנסת, זה כמעט תמיד הייתה שם התנועה לאיכות השלטון, וליאת שרגא, זה סוג של דרמה עם הרבה מאוד פרקים, סדרת טלוויזיה מאוד מאוד ארוכה, ובסופו של דבר בגץ זה הכלי שלו. אם נחזור קצת למני מאוטנר, לספרים שלו, היום מני מאוטנר הוא אחד המבקרים הכי חריפים של הימין ושל הממשלה, אבל בספרים הקודמים שלו שבהם הוא מתח ביקורת דווקא על השמאל הליברלי בישראל, אז הוא אמר יש כאן איזשהו שיתוף פעולה כזה. זאת אומרת בסוף בגץ כמעט מזמין את האותרות הללו, את התנועה לאיכות השלטון ואותרות אחרות, ויש כאן בפרק אחרי פרק, גם אם יש איזשהו משחק כזה של מורת רוח בדיון,
בסוף המשפט החוקתי של ישראל נבנה, או לפחות בגץ מזמין את העתירות הללו, סוג של מזמין, כמובן הוא לא קורא להם להגיע, אבל עצם העובדה שהוא מקבל אותם בעדה, והם אלה שיוצרות את השינוי המשטרי, שינויים חוקתיים, אז בסוף זה משחק, זה טנגו שיש בשני צדדים. אז במובן הזה התנועה לאיכות השלטון היא לגמרי חלק מהמשחק. וכשמדברים או דיברו על הביטול של ביטול זכות העמידה, זה יכול להיות רלוונטי גם לתנועה הזאת, אני מתאר לעצמי. זה בהחלט. זכות עמידה באה ואומרת, ביטול זכות עמידה, או לפחות מה שהיה כאן לפני המהפכה השיפוטית של ברק, היה מצב שבשביל לגשת לבגץ, אתה צריך להיות נפגע, נפגע אישית. לא, אבל נגיד בעתירות כאלה, אבל בעתירות כאלה, כשאני לא יודע, זה משפט חוקתי, באמת מאוד מופשט, לכאורה, כל אזרח, דווקא בדברים האלה, נגיד ביטול עילת הסבירות, כל אזרח, הוא כאילו, יש לו זכות עמידה בהקשר הזה, לא ככה, דוקטור יפרח? לא, אז בעבר זה באמת לא היה. אם ניקח דוגמה, אנקדוטה היסטורית מעניינת, בשנת 1969, זה היה בחורף של 1969, אז יהודה רסלר הגיש את העתירה הראשונה, החוקתית הראשונה שהוא הגיש, זאת הייתה עתירה שדרשה מבגץ להכריח את רשות השידור לשדר בשבת. עד אז הייתה החלטת ממשלה שרשות השידור לא תשדר בשבת, ובאמת לא היה שידורים בשבת, ובעקבות העתירה הזאת, רשות השידור, העתירה התקבלה, והעתירה הזאת בעקבותיה, רשות השידור התחילה לשדר בשבת, כשהוא ניגש לשופט התורן ברנזון, הוא לא יכל להגיש את העתירה כי לא הייתה לו טלוויזיה. הוא הלך לתל אביב וחיפש ומצא את הגיס שלו, אז כמעט לא טלוויזיות, ולגיס שלו הייתה טלוויזיה שמישה, והוא סחב אותו כל הדרך לירושלים, כדי שיהיה יותר שנפגע, יותר שיש לו מכשיר טלוויזיה. אז באותה תקופה זה היה ברור שאם אתה לא נפגע ישירות מאיזושהי החלטה, אתה לא יכול להגיש עתירה, ולכן גם לא היו עתירות בכלל. בתקופה שלפני ברק, לא היו עתירות, ברק ושמגר, לא היו עתירות על נושאים כלליים, נושאים שקשורים, בדרך כלל עתירות היו עתירות שבהם יש איזשהו נפגע קונקרטי. אבל כמובן, זכות המלא זה זכות שיש הרבה מחקרים וספרים שנכתבו על זה. היא נשחקה עד למצב שהיא נעלמה לחלוטין, היום היא כמעט לא קיימת. אתה לא צריך שתהיה לך שום זריקה בשביל להגיש עתירה לבגץ. יפה. טוב, אנחנו בכך נסיים, ובתקווה לכולנו שיהיו ימים מעניינים. דוקטור יהודה יפרח, הפרשן המשפטי של מקור ראשון, תודה רבה. תודה רבה. טוב, ועכשיו אתה לי ברשותך לנושא אחר. מהדורת החדשות הראשונה ב-AI, כמה אנחנו שומעים על AI בתקופה הזאת, אז גם זה מגיע לעולמות ולתחומים שלנו. מהדורה הראשונה בתחום הזה הופקה כאן בישראל, ביוזמתם של העיתונאית מירי מיכאלי והיועץ האסטרטגי משה קלוגפט. איך כל זה הולך לעבוד? איך זה ישפיע על העיתונאיות והעיתונאים בישראל? נגיד שלום לאיש שהולך לחרב את מטה לחמנו. משה קלוגפט, בכבודו ובעצמו, נראה לי עדיין בגרסה אמיתית ולא בגרסת AI. איך אתה יודע? איך אתה יודע? נכון, זה העניין. אז איך מבדילים? בוא נתחיל בזה. בין דיווח של עמית סגל בערוץ 12, שאנחנו יודעים שזה עמית בשר ודם מאחורי המצלמה, לבין הגרסה שאתם יצרתם של עמית בתחילת השבוע הזה. אז קודם כל חשוב להגיד שבכל גרסה שעולה, אנחנו מעלים דיסקליימר שכתוב שם שזה מאושר על ידי העיתונאי. אני לא יודע מי ראה פה, אם ראיתם הרע שחורה, את הפרק הראשון עם סלמה הייק, כן. שיש שם איזה סיפור מטורף שמשתלטים לה על הזהות, ואחרי זה הולכים לכנסייה, הכפיל שלה הולכת לכנסייה, ועושה שם דברים כן. שדי מביישים אותה. אז זה לא יקרה אצלנו, כי אנחנו מחויבים לאשר עם העיתונאי כל מילה וכל פסיק שעולה, ולכן כשאתם רואים דיווח של מירי מיכאלי או עמית סגל או כל עיתונאי אחר שנמצא באק ניוז, אז לחלוטין אושר על ידו. זה קצת מזכיר, אתם יודעים, אתה מעלה ציוץ בטוויטר, אז אני לא רואה אותך, אבל אני ב-100% יודע שזה אתה, ואם אתה תכתוב ביבי התפטר, מבחינתי ביבי התפטר, למרות שלא ראיתי אותך אומר את זה, זה לחלוטין אותו דבר, זה מה שנקרא extension של הרשתות החברתיות, מתיחה שלהם. היום זה נשמע מוזר, פעם גם היה נשמע מוזר שביבי בטיק טוק, או שבנט פתח פייסבוק ב-2013, זה היה מהפכני. אני חושב שגם הסיפור הזה של כפילים דיגיטליים לאט לאט יהפוך להיות נורמלי. אוקיי, אבל בינתיים אתה אומר, אתם קיימים בפלטפורמה שלכם, יש אולי למטה איזה אימות, אישור שהעיתונאי עצמו עשה את זה. ברור לכולנו, הנה, אתה אומר, 2013, בנט פתח פייסבוק, זכור לי שהיה לך יד ורגל בפתיחת אותו
חשבון פייסבוק, אתה יודע, זה סך הכל עשור אחורה. היה מה עשית. אז עשור קדימה, אנחנו... כשבנט פתח פייסבוק, איזה, אתה יודע, נשמע לי בדיחה, את הבדיחות, כן? אבל זה באמת היה בום, זה היה וואו, כן? אז עוד עשור איפה נהיה. לא סתם בום. אני זוכר שראש הממשלה בזמנו, הוא הסתלבט עליו, הוא קרא לו ילד הפייסבוק, האיש מהפוסטים, כל מיני דברים כאלה, זה היה כל כך מוזר ש... פוליטיקאי משתמש ברשתות חברתיות, אז באמת הדברים האלה הם נראים ברגע הראשון מוזרים, אבל הם ברגע שכמו כל טכנולוגיה, מהר מאוד זה נראה דבר שהוא נורמלי לגמרי. לא, לגמרי, וגם אתה יודע, כלום, דבר אחד אפשר לומר עליך, אתה באמת מזהה את הטרנדים העתידיים ויודע ללכת לשם בזה, סחטן. אבל אז בוא נסתכל עכשיו עשור קדימה, 2033, אז לא נצטרך בכלל, לא, אני באמת אומר, אנחנו באמת לא, נהיה לא רלוונטיים. זה לא שאתה תצטרך את דמותו של העיתונאי שהיא תהיה המכונה שדבר בשמו. יהיו כאילו דמויות וירטואליות לגמרי, שאין להן שום בסיס בכלל במציאות. אז פה אני לא מסכים איתך לחלוטין. אני אגיד לך בדיוק מה המטרה. קודם כל, אקט ניוז זאת חברה טכנולוגית שהיא מייצרת פתרונות AI לחדשות. זה מתחיל ממגישים שהם כפילים דיגיטליים, אבל זה הדבר הקטן. הדבר המשמעותי יותר זה אפשרות גם לערוך כתבה בלי מגע יד אדם, בכלל מחליף 15 אנשי צוות. אבל לאיפה זה כן הולך אחרי זה? זה המשמעות היא שיהיה אפשר שעיתונאי ילך ויעשה סיפורי צבע וכתבות תחקיר ויצא לשטח. ההחלפה של האבטרים היא החלפה של הכרוניקה. כי אפשר להיכנס לראות מה שאנחנו רואים כרגע במסך המפוצל, זה נראה אותו דבר, ואתם יודעים מה, זה עוד טעון שיפור וזה גם משתפר. כלומר, במקום שאני יבזבז את הזמן שלי על עכשיו לחכות בבית ולהתאפר ולחכות לצלם שיבוא כאן, צריך לדווח רגע משהו של 5 דקות בתוכנית כאן בערוץ כנסת, אני אוכל לנצל את הזמן הזה, להיות בפגישה עם הקור, להזין איזה כמה משפטים שמה תכננתי להגיד, והדמות שלי תקריין את זה במקום, ודווקא זה יקל עלינו על העיתונאים, להביא יותר סקופים לסיפורים. לא יכולת להגיד את זה יותר טוב? אני חייב להוסיף שעמית, מרגע שהתחלנו, הוא כבר דיווח גם בספרדית, הוא דיווח גם בערבית, והוא דיווח גם באנגלית. כנ"ל מירי דיווחה באיטלקית, על חדשות שרלוונטיות למדינות האלה, ואני חושב שזאת מהפכה עוד יותר גדולה. אנחנו כרגע עובדים ב8 שפות, והאבטרים מדברים אנגלית בדיוק כמו שמדברים הינדית, וזאת שפה שקיימת אצלנו במערכות, ואתם יודעים, סיפור שלכם, יש לכם סיפור טוב, אתם יכולים להביא אותו בשפה שלכם, או אולי באנגלית, ופתאום אתה אפשר להפיץ את זה ב8 שפות, ובעתיד זה גם יהיה ב-30 שפות. זהו, אבל מעיד דווקא בגלל, אתה יודע, עוצמה הטכנולוגית המאוד גדולה הזאת, היא תגרום לאזרח הקטן בקצה, להיות הרבה יותר ספקן כלפי מה שהוא מקבל. יגיד, הנה, זה מכונות, זה רובוטים, הם לא יודעים אולי בטכנולוגיה את כל מה שאתה יודע. אז אני חושב שזה בדיוק הפוך. קודם כל, אני חוזר ואומר, וזה חשוב, שום דבר לא עולה ללא הסכמת העיתונאי, לפחות אצלך בפלטפורמה כן. בזה. לא, בפלטפורמה שלך כן, זה מובן ומקובל. שנה, שנתיים, זה יותר זול, יותר נפוץ, כולם יעשו את זה. יתחילו להיות פייקים של אקט ניוז זאת אומרת, תראה, קודם כל יכולים לעשות פייק של חדשות 12 גם היום, או של ערוץ כנסת גם היום, ויכולים לפרוץ לך לטוויטר ולצייץ בשמך. אנחנו לא בעולמות האלה, אנחנו מדברים על התנהלות שקופה וברורה. עכשיו, אם בעתיד אנחנו נראה אני חושב שדווקא מה שיקרה, אתם יודעים, מצב התקשורת הוא לא כל כך טוב, והמשמעות של מה שאנחנו עושים, זה הוזלת עלויות לחברות החדשות. אם אפשר לחסוך עלויות הפקה ולתת לעיתונאים לצאת לשטח, אני חושב שזה אך ורק דבר שהוא חיובי, וצריך להבין, העולם בסוף ילך לשם. אז אתם יודעים, פעם סלולר עלה, לא יודע, 30 שקל לדקה כשהיית בחול. היום אנחנו עושים שיחות וואטסאפ בחינם. אז דברים שנשמעים לנו היום שהם חייבים להיות, הם בעתיד יהיה ברור שאין סיבה, אין סיבה שכרוניקה תדווח על ידי כתב, ובמקביל ב-30 ערוצים אחרים. כן. אם יש כתבה שהיא מרגשת, שצריך לדובב את המרואיין, שצריך להפגין רגש, אז אין ספק, בוא נגיד ככה, אני חושב שהבינה המלאכותית תהפוך את הכתבים דווקא ליותר אנושיים, כי היא תשאיר להם להתעסק בצדדים האנושיים שלהם, ותחסוך המון עלויות וגם המון, המון התעסקות. יכול גם להתכתב מצוין עם הרפורמה של השר קרעי, אתה יודע, נותן לעוד אנשים לפתוח ערוצי תקשורת, אם אתה יכול לעשות את זה בצורה יותר זולה.
נקודה מעניינת. טוב, לסיום אני רק, בואו נסכם שלושתנו שעוד 10 שנים אנחנו נצפה ביחד באייטם הזה, זה תמיד מצחיק בדיעבד, לא משנה מה, יש איזה משהו היסטורי כזה שהיה קיציס, היה קיציס בתחילת האינטרנט, אתם זוכרים את זה? היה לו בחינוכית איזו תוכנית והוא דיבר על האינטרנט, לא נראה שזה יתפוס הדבר הזה. אז אנחנו גם כאן ניפגש. אני מזמין את כולם לצפות, זה באקטניוז.לייב, יש שם את כל המהדורות והכישורים למהדורות, והפרויקט הזה באמת אני עושה אותו עם שותפתי מירי מיכאלי, ואנחנו מייצרים דברים מעניינים, מציע לכולם לעקוב. מאחלים לכם הצלחה רבה. משה קלוגף, תודה רבה. תודה חברים. שבוע טוב. תודה. יאללה ביי. וזהו, עד כאן החלק שלנו בבוקר שלכם, בגרסה עדיין האנושית שלנו. ותספר לנו בגרסה האנושית, המקרה תעלי, את לוח השידורים של ערוץ כנסת להמשך היום הזה. אז ב-9 בבוקר ועדות הכנסת, ב-2 הזירה המרכזית, ב-3 החדשות, ב-7 תא הכתבים, ב-7:20 המוסף היומי. עד כאן, נכון? נראה. שיהיה לכם יום טוב, יובל שגב, שלום לך. שבוע טוב, תודה רבה. להתראות.